לחיים. ואחר כך תצחק. זה? זה? כך. באמת מעייפות, ההורים לא נותנים לי לישון. כי אחרי זה הם שוב לא עושים את זה. מה? זה לא עוזר, אמא צריכה לדבר איתה שם. אבל אני צריך לעשות, אני צריך לעשות, כי אני צריך לגמור. הבנתי. לך עכשיו לישון, תפסיק לבלבל איתו. אבל אני לא מתכוננה. אל תשלח לחדר שלך, תישן. הבנתי. אבל הם אומרים לי. הם לא אומרים לך לישון, הם נותנים לך שם לעשות דברים. מתי סולי חנה? לא. מתי הוא החליט זהו? אין עוד. בכל מקרה ניצחתי בקרב, עוד מעט 10 ואני עדיין לא ישן. אבל הם נותנים לך ספר במיטה? אבל לא ספר במיטה.